בית שמש, איה אותה ארץ, איפה אותו שמש, אומרים ישנה אמת, עמודי השבעה, שבעה כוכבי לכת, תצים על כל גבעה. נכנס כל הנכנס פגע בו עקיבא, שלום לך עקיבא, שלום לך רבי. איפה הם הקדושים איי המכבי? המילה הנפוצה ביותר בשנות ה-20 הייתה כמובן המילה חלוץ. נהיה כולנו חלוצים וחלוצות. אבל בצד החלוצים שבאו לארץ לסלול כבישים ולייבש ביצות ולהקים יישובים, הגיעו גם חלוצים מסוג אחר. חלוצי התיאטרון המקצועי, האופרה, הבלט, המוזיקה והקולנוע. כולם הגיעו לכאן ארצה בתחילת שנות ה-20 ושרו, אנו נהיה הראשונים. אנו נעסוק היום בכמה מן הדמויות האלה. כולם אידיאליסטים, כולם משוגעים לדבר אחד, וחלקם לצערנו נשכחים. הזיכרון שלנו לעתים קצר עד מאוד. אבל כיוון שאנו היום משלמים חוב לראשונים, יש להזכיר קודם כל שגם לפני המקצוענים הראשונים שהגיעו הנה בשנות ה-20, היו בארץ קצת חיי תיאטרון, מוזיקה ואומנות. למעשה כבר במושבות הראשונות, בשנות ה-80 וה-90, היו הצגות תיאטרון, אמנם של חובבים, בבתי ספר, אבל הציגו מחזות על שיבת ציון, זרובבל, החשמונאים, בר כוכבה, הציגו אפילו קצת קלאסיקה, שייקספיר, רסין ומולייר, אבל כל ההצגות האלה היו כמובן בממדים חובבניים ביותר. הצגת התיאטרון הראשונה בארץ נחשבת הצגה שהוצגה לפני 80 שנה ביפו, בבית חרושת, בין המכונות. נמצאת איתנו כאן היום אחת הצופות בה. היא ראתה אותה בילדותה, הגברת יהודית הררית אייזנברג, בת תל אביב, בת אחד מראשוני רחובות, שהייתה כבר בתוכניתנו, ואנו גאים לארח אותה כאן בשנית. הגברת הררית ידועה כמחנכת, כסופרת, כשחקנית. בצילום המפורסם של מייסדי תל אביב על הגבעה, לפני כ-70 שנה, היא כבר עומדת ומחזיקה בידה את בנה, שהפך אחר כך לחבר הכנסת יזהר הררי. ב-1894 הציגו את התיאטרון הראשון בארץ ישראל, ביפו. זה היה שולמית. אולם לא היה, במה לא הייתה. על מה לשבת גם כן לא היה. ישבו על המכונות של בית החרושת שטיין, ישבו על הרצפה, את הבמה בנו מקרשים וארגזים, והתאורה היו מנורות קטנות שהערביים היו תמיד משתמשים בהם בביתם. הקהל היה כל כך מאושר להימצא בתוך תיאטרון אחר שעזב את ארצות הגולה, ולא היה שום דבר לשמח את הלב. לא בית קפה ולא סרטים ולא סינימה ולא תיאטרון, לא כלום. הדבר היחידי שאהבו להתאסף יחד, לשיר, לרקוד ולספר סיפורים. לא הרגישו שהנורות התחילו לעשן. גמרו את המשחק, זה היה בקיץ חם מאוד, ושהדליקו את הלוקס בתוך
אולם ראו שכולם מוחים את הזיה בידיהם וכולם שחורים מפני האשן שהמנורות ישנו. זה היה לפני תוכנית אוגנדה. כן. 10 שנים לאחר מכן, בשנת 1905, בפורים, היום לפני 70 שנה, קמה בארץ להקת התיאטרון הראשונה. היא קמה ביפו, בקרב המורים של בית הספר לבנות בבניין האבטונומיה המפורסם, והשתתפו בה בעיקר המורים, הדמויות הבולטות בתל אביב של אז. זוהי להקת חובבי הבמה העברית 1905, ובין השחקנים והשחקניות בשורה המרכזית נוכל לפגוש כמה מן השמות המוכרים לנו זה כבר. בין השחקניות ליזה ורון, הגברת מטמון כהן, האורחת הקשישה ביותר בין האורחות שלנו, היום בת 105, הנה היא כאן. מר ישראל דושמן שכתב את פה בארץ חמדת אבות ורבים מן השירים ששרנו, הלחנים היו של מר קרצ'בסקי, הנמצא גם הוא כאן. זהו כמובן אלדמה המפורסם. כאן דוקטור לוריה, מנחם גנסין מחלוצי התיאטרון העברי הראשון, הגברת לינה אזרחי קרשבסקי והגברת רבקה פאפר. שנה לאחר מכן הופיע דוקטור חיים הררי עם אשתו יהודית הררית, וגם הם הצטרפו אל שחקני התיאטרון. אז החליטו להציג ביידיש את אוריאל אקוסטה. אוריאל אקוסטה? ביידיש או בעברית? החליטו ביידיש. קמו המורים הצעירים מהגימנסיה הרצליה ומבית הספר לבנות, והחליטו שהפעם הם מכריזים מרד. מוכרחים להציג את אוריאל אקוסטה בעברית. הלא מלבד יהודים שעלו מרוסיה, עלו גם כן מאיראק וממרוקו ומתוניס ומאלג'יר ומבוכרה וקורדים וגורג'ים מכל השבטים. יצא שהתיאטרון משמש רק את עולי רוסיה. אז הם החליטו שצריך לשים קץ להצגות היידישאיות ולהתחיל להציג בעברית. החליטו להציג בעברית, צריך לתרגם את זה מיידיש לעברית. 5 מורים קיבלו עליהם שכל אחד יתרגם מערכה אחת. וכשבאו לחזרה, ראו שאין שום קשר בין מערכה למערכה, בין סגנון לסגנון. המחזה היה כמעט מוכן. שכרו את האולם בקפה ערבי, הכינו את הבגדים, את הבגדים היו בכלל אוספים בבתים. לא תפרו ולא קנו, כי לא היה במה. היה לנו אדם מיוחד שתפקידו היה ללכת מבית לבית ולרשום למי צילינדר או למי מגפיים או למי קטונת ליל או למי מכנסיים וכך, ולמי כיסא וכך, כל אחד היה צריך לדאוג לבגדים שלו. להאריך, לקצר, לתקן, לחבש, לגהץ, אבל כל אחד היה לו תפקיד. נמצאת איתנו כאן הגברת פאפר, שהחלה אז את הקריירה שלה כשחקנית כילדה. גברת פאפר, מה היה תפקידו של הלחשן בהצגות שלכם? תפקידו היה לעזור לשחקנים, כי באותם הימים לא עלה על דעת מישהו שתהיה הצגה בלי לחשן. איפה הוא היה יושב על עכשיו? בשולי הבמה, גבו לקהל, היה מין אוהל קטן, ברצפה היה חור, שם עמד הכיסא, ואת ראשו כיסה אוהל קטן. לפניו היה טקסט, והוא עקב אחרי כל אחד מהשחקנים וקרא את הטקסט, ככה שהשחקנים, גם הם ידעו את התפקידים, אוזנם הייתה תמיד נטויה ללחשן. באותם הימים לא עלה על הדעת שאפשר להציג הצגה בלי לחשן. תיאטרון היה, אבל מה עם מוזיקה בתל אביב הקטנה?
בני תל אביב הקטנה של ראשית המאה הכירו כמובן את הפסנתר של הגברת קייזרמן, אמו של העיתונאי אורי קיסרי. זה היה הפסנתר הידוע ביותר בתל אביב, והגברת קייזרמן הייתה מורת הפסנתר הראשונה בתל אביב, ומלווה את האלמה זקושנסקי, מינקוב, שהייתה מנגנת בכינור. אבל אז בשנת 1910 הגיע לארץ המנהיג הציוני רופין, ואשתו שולמית החליטה להקים בארץ קונסרבטוריון למוזיקה. קונסרבטוריון שנקרא על שמה שולמית. זה שוב היה רעיון מטורף. בתל אביב היו 200 משפחות. אבל היא זימנה לכאן משוויץ, כנר יהודי, משה הופנקו, ופתחה קונסרבטוריון, ומתוך 200 המשפחות נמצאו עד מהרה 200 תלמידים. ובין החולות של תל אביב החלו להישמע צלילי שיעורים במוזיקה, בכלים השונים שגם אותם הופנקו הביא עמו מחוץ לארץ, כי בארץ כמעט שאי אפשר היה להשיג כלי מוזיקה. מאוחר יותר, בעוד תל אביב קטנה, הוקם בקונסרבטוריון שני, בית לוויים של הגברת מרים לוית, ועד מהרה גם בירושלים, הקונסרבטוריון של סידני סיל. בשנת 1910 היא השנה שבה נוסד הקונסרבטוריון העברי הראשון בארץ. נולד בנווה צדק, ילד בשם דוד. הוא התרוצץ בחולות נווה צדק בתל אביב הקטנה, למד לנגן בחליל, קלט את ניגוני הגמלים והבדואים שהיו בסביבה, ובגיל 15 מצא שיר של יעקב פיכמן המתארת ההווי בתל אביב באותם ימים, אורחה במדבר, ימין ושמאל, רק חול וחול, והוא הלחין אותו. זה היה שירו הראשון של דוד זהבי, אחד המלחינים המפורסמים והיפים ביותר שלנו, האיש שכתב שירים, שני שירים על החליל, אותו כלי נגינה של בוניגן, כתב את המוזיקה לשיר הפלמח, ליצא נועט ולשירים רבים אחרים. דוד זהבי נמצא כאן איתנו, הוא מזה שנים רבות חבר קבוצת נען, ושם הוא עוסק לא בתפקיד מוזיקלי, אלא בתפקיד מיוחד, חשמלאי המשק. אגב, אין זה המלחין הראשון שלנו שיש לו קשר לעבודה בחשמל. נשמע את שירו הראשון של דוד זהבי, שחובר ביותו נער צעיר, ימין ושמאל. ימין ושמאל, רק חול וחול, יצאי ומדבר ללא משעול. אורך עוברה דומה מנה, קדמות חלום שם מופלא. השנה שבה נוסדה תל אביב, מימין ומשמאל, רק חול וחול, לשנת 1909, נוסד בחוץ לארץ גן הילדים העברי הראשון בגולה. הוא נוסד בוורשה,
על ידי המורה והמחנך יחיאל הלפרין, גנן, שפתח גן ילדים עברי ראשון, ושנה לאחר מכן פתח יצחק אלתרמן את גן הילדים השני. מעניין שלשני הגננים העברים הראשונים בגולה היו בנים שתרמו והשאירו מאוד את השירה העברית. יצחק אלתרמן הוא אביו של נתן אלתרמן, ויחיאל הלפרין הוא אביו של יונתן רטוש. כאן בצילום אנחנו רואים את יחיאל הלפרין עם ילדי הגן שלו, הגן העברי הראשון. בידו יושבת אחת המתלמדות בגן, המשוררת קדיה מולודובסקי, ומאחוריו עומדת אשתו, פנינה הלפרין. נמצאת לידי הגברת פנינה הלפרין, שהייתה הגננת העברית הראשונה בחוץ לארץ, והיום בגיל כ-88 היא בארץ מלאה פעילות ומוכרת לרבים רבים מהמורים והגננים בארץ, שהיא כשהגיעה ארצה בשנת 1919 עם אנשי העלייה השלישית, פתחה כאן עם בעלה את גן הילדים ששימש כחממה להרבה מאוד מהגננות שכולנו מכירים. מיני יושבת אחותה הצעירה של הגברת הלפרין, שהיא התלמידה של המחזור הראשון בגן הילדים בוורשה, ואת ודאי זוכרת את השירים. אני זוכרת הרבה שירים, את כל השירים. אז השיר יחד. אנחנו נשמע עכשיו את השיר 10 זמירים, המוכר לנו בגלגול מאוחר יותר כ-10 ציונים קטנים. כך שרו אותו בגן העברי הראשון. 10 זמירים קטנים לארץ ישראל עברנו, צעדו ילדים זמיר אחד ורק 9 נשארנו. הוי מיער מאור שמש, מחיים של כל טוב, לוקח זמיר קטן יפה והוא שם בכלוב. טרילי לי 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 לי, טרילי לי לי לי, לוקח זמיר קטן יפה והוא שם בכלוב. בא האביב קרני. זה מספיק לנו בתור דוגמה. זה השיר כמו ילדים. אני חושב שהגברת הלפרין, הלא היא הדודה פנינה כפי שהיא מוכרת לילדים רבים בארץ, היא גם משוררת בזכות עצמה, כתבה שירי ילדים, וכשם שבעלה כתב שירים כמו נומי נומי, גם היא עצמה כתבה שיר בשם נומי נומי ושירים שירי ילדים רבים אחרים. בתמונה המשפחתית הזאת אנו רואים את יחיאל הלפרין, את הגברת פנינה הלפרין, הדודה פנינה, עם ילדיהם. על הכיסא עומד פרופסור עוזי אורנן, מימינו עומד פרופסור צבי רין גמי, מאחור עומדת הילדה מירי דור, ביתם של הזוג הלפרין, שהייתה סופרת מכוננת ומתה בדמי ימיה, ומשמאל עומד המשורר יונתן רטוש, אביה של תנועת הכנענים. כן, 4 בנים, 2 פרופסורים ושני סופרים ומשוררים. דרך אגב, אוריאל, הלא הוא יונתן רטוש, הוא גם אביו של הפרופסור הצעיר ביותר באוניברסיטה העברית, סהרון שלח. איך את מרגישה בתור אם לכנענים הראשונים? אני, בני רטוש הוא אבי הכנענים, ואני אם הכנענים. את מרגישה את עצמך כעברייה? אני אם כנענייה, בהחלט. אפילו בתעודת הזהות? גם בתעודת זהות, עברייה. כתבו לי יהודייה, ואני מחית על זה, ותקנו לי. נתנו לי תעודת זהות חדשה, והלאום שלי עברי. ובכן, הם הכנענים לפנינו, גן הילדים העברי הראשון שחולל גם את תנועת העברים, ואנו נשמע עכשיו את השיר שכתב יחיאל הלפרין והלחין יואל אנגל, שיר שכולנו נרדמנו לצליו, אבל זה מוקדם עדיין בשביל זה, נומי נומי ילדתי. מה שיר? Mm-hmm.
בין הנערות הצעירות שהיו מתלמדות בגן הילדים העברי הראשון בגולה, הגן של יחיאל הלפרין בוורשה, הייתה גם נערה צעירה שחשבה לא רק על קריירה של גננת, אלא חלמה גם להיות שחקנית. וכשנודע בוורשה שיהודי בשם נחום דוד צמח מכין סטודיה דרמטית ומחפש שחקנים, החליטו הזוג הלפרין בכאב לב להיפרד מעל החניכה הצעירה שלהם, שהודיעה להם שהיא עוזבת והולכת לשחק בתיאטרון. הם לא התביישו בה אחר כך, שמה חנה רובינה, מראשונות התיאטרון של נחום צמח, תיאטרון הבימה. מקובל לחשוב שתיאטרון הבימה נוסד בשנת 1917 במוסקבה, וחושבים רבים בטעות שההצגה הראשונה שלו הייתה הצגת הדיבוק. אבל הצגת הדיבוק בעצם הייתה רק ההצגה השלישית של תיאטרון הבימה, שנים מספר לאחר פתיחתו, ואילו נחום צמח, מייסד הבימה, כבר ניהל להקת תיאטרון בשם זה שנים קודם לכן. עוד בשנת 1909 כבר הייתה לו להקת שחקנים עברית, בה השתתף גם אחיו הצעיר בנימין כילד, ולאחר מכן, יחד עם גנסין, שעזב את חוג חובבי הבמה בתל אביב, נסע לחוץ לארץ, הקימו יחד סטודיו דרמטי שהפך אחר כך להבימה. נחום צמח הוא שוב אחד מאותם חלוצים שמשום מה שכחו קצת את זכויותיהם הרבות. הוא חונן בלהט רב, והוא זה שהפעיל ושיזם את הקמתו של התיאטרון העברי המקצועי הראשון בעולם, תיאטרון הבימה. נמצא איתנו אחיו הצעיר של נחום צמח, בנימין, פרופסור בנימין צמח. היה ההמנון של הבימה שאיתו אותו שרנו, רקדנו עד 2, 3, 4, 5 בבוקר. הראשונים, אתה יודע, לפי הספר הזה, מי היו נשב בראשית, אחרי כן בדור השני, אחרי כן בדור השלישי, שנסתפחתי אליו. וההמנון היה באמת, אם תסלח לי את קולי. בבקשה. לפי א' ב', זה בקירוב הלך ככה. אנחנו נעביר את הבימה לירושלים, ביתנו הוא. הבימה בירושלים, היכונו, היכונו לבימה בירושלים, התקדשו, התאהרו לבימה בירושלים. ככה זה הלך. אולי זה כעת קצת נאיבי, אבל זה היה גם יהודים יתענגו בהבימה בירושלים, כהנים יכהנו בהבימה בירושלים, לוויים ינגנו בהבימה בירושלים. מתוך הלהט של האח הצעיר בנימין, ניתן אולי ללמוד משהו על כוח השכנוע, גם של נחום צמח, מייסד הבימה. בארץ, בימי מלחמת העולם הראשונה, נפסקה כמובן פעילותו של חוג חובבי הבמה, שכן תל אביב, בני תל אביב נאלצו לגלות מעירם, השחקנים נתפזרו לכל עבר. עם תום המלחמה החלו להיקבץ השחקנים ממקומות שונים, בנימיני ואחרים, בן ציון ידידיה ניסה לארגן חוגים דרמטיים בירושלים, בשנת 1919 מגיע באונייה רוסלן, השחקן מאיר תאומי עם אשתו השחקנית, ומחפש להקה מקצועית בארץ. אבל להקה כזאת לא הייתה. חיפשו במאי מקצועי, לא היה בכל הארץ כולה, במאי תיאטרון מקצועי אחד, שידע לחנך אותם, לביים ולנהל תיאטרון עברי. ואז בשנת 1919, עם הגלים הראשונים של העלייה השלישית, מגיעה לארץ דמות תימהונית מיוחדת במינה. דוד דוידוב שמו. הוא התחנך בלייפציג ובלונדון, נסע עם להקת תיאטרון יהודית לכל רוחב רוסיה, הגיע למזרח הרחוק, ליפן, לסין ולהודו, ושם נודע לו על הצהרת בלפור. הוא החליט, הוא עולה לארץ ישראל. הגיע למצרים ומשם ברגל לארץ ישראל, וכיוון שידע אנגלית בימים ימי המנדט הבריטי, נתנו לו לנהל מחלקה בלוד, בין פועלי הרכבת שם. אבל שגעונו לתיאטרון, תיאטרון עברי, שפה שלא היטיב לדבר אותה עדיין, היה גדול. והוא החליט להקים פה תיאטרון מקצועי, תיאטרון ששחקניו יחיו והתפרנסו רק מן המשחק בתיאטרון. זה היה רעיון מטורף לכל הדעות. בתל אביב היו אז 4 רחובות, 5,000 איש. להצגת חובבי הבמה העברית יכול היה לבוא קהל להצגה או 2, ופה בא בן אדם ומחליט להקים תיאטרון מקצועי. אבל האידאל פעל. דוידוב הקים להקה של שחקנים. הוא אסף אותם בנמל, בין החלוצים, בין ותיקי הבמה החובבים. הוא הקים להקה, הוא מצא להם קומונה שיגור בה.
הוא דאג לכל מחסורם, הוא רץ וקנה להם בגדים, אפילו בגדים תחתונים. אשתו עבדה במטבח הפועלים של חנה מייזל וכך יכלו לאכול משהו. כל ההוצאות היו בצורה של קומונה, הוא קנה פרה וחלב אותה כדי שיהיה חלב לשחקנים שלו. ובמשך שנה אחת, בשנת 1921, 50 הצגות, 50 מחזות שונים הציגה הלהקה המקצועית שלו, כמעט מחזה מדי שבוע בתל אביב. חיפשנו אותו. בעזרתו של העיתונאי ותיק שמעון סמט, מצאנו אותו היום ברמת השרון. יהודי בן 85, תוסס ומלא חיים ותוכניות. מר דודוב, אתה מנהל התיאטרון המקצועי הראשון בארץ, הבמאי המקצועי הראשון בארץ. מה עם יחסיך עם התיאטרון העברי כיום? איזה יחס יכול להיות? אם אתה רוצה, אני יכול לספר לך, אם אתה רוצה, על ההצגה הראשונה שהתחלתי. זה היה בשנת 20. המקובלים של פרץ. באמצע מופיע, צריך להופיע בחור שמביא אוכל לרבי. לקחתי שטטיסט בריא, גדול, עם קול יפה, ואמר, למדתי אותו, אתה צריך להגיד לרבי, רבי, אבל בדרך ארץ, רבי, הביתי לך צלחת אוכל. טוב, תגיד פעם אחת, עוד פעם אחת, ברוך השם, אני חושב יהיה טוב. באמצע הוא הופיע, בזמן ששלחתי אותו, הוא אומר, מי הבחור הזה? הוא התחיל לפחד או מה בשביל הקהל, נעשה גמד קטן. הוא מי הבס יצא סופרן. אלה היו התקלות של בימוי חובבים עברים בארץ ישראל. כדי שיוכלו להתפרנס מן המשחק ומן התיאטרון, קשה היה להתפרנס. היום רגילים לתמיכות ציבוריות, תיאטרונים פונים. מר דודוב, האם קיבלתם תמיכה, למשל, מעיריית תל אביב או מגופים אחרים? אני עוד נתתי לעיריית תל אביב, יש לי מכתב מדיזינגוף, שהמנוח, שכותב שצריך לאסוף כסף בשביל בית החולים שהוא בסכנה ומבקש מהלהקה של דודוב שיתרום כסף ליצירה. זאת המציאות. זה אוריגינל של דיזנגוף עם הבול, ועוד לא היה עיריית תל אביב, רק ועד העיר ליהודי יפס. ובכן, במקום שהלהקה תקבל תמיכה מן העירייה, העירייה פנתה ללהקה הקבצנית לקבל תמיכה או נדבה. התיאטרון העברי והקהל העברי אוהבים אלילים, אבל הם גם ממהרים לשכוח. שמו של מר דודוב אינו מופיע ברשימת המוזמנים להצגות הבכורה בשום תיאטרון עברי, ואינו מבקר בהצגות התיאטרון. כאן לפנינו צילום של להקתו של מר דודוב. הנה הוא יושב כאן, וכאן כמה מן השחקנים הבולטים, וביניהם השחקן תאומי, אביו של עודד תאומי שלנו, וכאן בחור צעיר שהגיע אז ממקווה ישראל והצטרף אל החבורה של דודוב. הוא הגיע לארץ כמה שנים קודם לכן, למד בגימנסיה הרצליה, עבד בדפוס בתל אביב, הצטרף למקווה ישראל למגמה החקלאית, ועבד שם במאפייה. שמו רפאל קלצ'קין. וכשהוא בא, אפשר כמובן להכיר מיד, וכשהוא הגיע לסטודיו בתל אביב, בחנה אותו הגברת מרים ברנשטיין כהן. היא נתנה לו אתיוד מיוחד במינו, היא אמרה לו, דמה לעצמך שאתה פורץ, שפורץ בלילה לדירה, נראה עכשיו איך תתנהג, ואני מבין שהוא מילא את הפריצה הזאת בהצלחה רבה. הוא הצחיק את כולנו, התגלגלנו מצחוק. הפורץ המצחיק. הפורץ המצחיק. מר קלצ'קין, אתה היית אז במקווה תלמיד, ואני מבין שהמנהל המפורסם של מקווה, הלא הוא אליהו קראוזה, לא ראה בעין כל כך יפה את העובדה שאתה מצטרף לתל אביב, לסטודיו, במקום לעבוד במאפייה. שמעתי גם שהיית מתגנב ממקווה
והולך לתל אביב בדרך מיוחדת במינה. אולי תספר לנו על אותה הדרך. התחלתי לעבוד במאפייה. מאפייה, הייתי קם בבוקר מוקדם, צריך היה ללוש, וב-12 הייתי גומר. אחר הצהריים הייתי הולך ברגל. הייתי הולך ברגל, אבל כיוון שהיה לי זוג נעליים אחד, הייתי פושט את הנעליים על יד השער, הולך דרך הפסים, במקום שעכשיו בערך שכונת התקווה, והיא באה לתל אביב, ובתל אביב הייתי באה לאחד החצירות הקדמיים, רוחץ את הרגליים, לובש את הנעליים, והיא נכנס והיא נעשה שחקן. ובכן, המקוואי היחפן, רפאל קלצ'קין. שנים רבות לפני שרפאל קלצ'קין כתב את "המיני יום יבוא" ושירים אחרים, בפתח תקווה הייתי, כבר בהיותו במקווה, כתב שירים שאושרו תחילה על ידי התלמידים במקווה, וכיוון שהם נבזרו בכל הארץ, נבזרו גם השירים בכל הארץ. אחד מהם, לפי מנגינתו של שיר הוצמח מתוך המחשפה לגולדפדן, הוא השיר המפורסם "אני מקוואי", ונשמע אותו אולי אתה מפי מחברו איש מקווה. אני מקוואי מתגאה בשמי, עובד אנוכי בפרדס. נותנים לי תפוח לשיר את הרוח, וגם זה קורה רק בנס. נותנים לי תפוח לשיר את הרוח, וגם זה קורה רק בנס. אני מקוואי מתגאה בשמי, אוכל שועית ולא מלח. מלח ומלח ואירקה לבסה, וקראו זה הג'ינג'י הוא מלך. מלח ומלח וגם קלבסה, וקראו זה הג'ינג'י הוא מלך. לשיר הזה יש כמובן עוד הרבה הרבה בתים, אבל אולי במקום לשמוע אותם נשמע עוד שיר שכתב הנער רפאל קלצ'קין באותם ימים במקווה, שיר שאושר גם הוא במקווה ובכל הארץ. הוא נכתב בהזדמנות מיוחדת במינה. שנת 1923 פתח רוטנברג את תחנת החשמל שלו הראשונה בתל אביב. והעיר תל אביב הוארה, היו חגיגות, רקדו ברחובות. במקווה שהוארה גם כן הייתה שמחה קטנה קצת יותר, משום שהרומנטיקה המפורסמת הייתה עכשיו תלויה בחסדיו של החשמל. ואז כתב רפאל קלצ'קין את הבלדה המחושמלת הראשונה בארץ ישראל. אור דרור מכל צד, רבותי סקנדל, את כל מקווה עוד מעט יאירו וחשמל. לאן הולכים לנסים, אם אין כבר בחורות, אם אל פולץ ובנסים ישימו בשדרות. אור דרור יש חתך, רבותי סקנדל, את כל מקווה עוד מעט יאירו וחשמל. הסוף לטיולי חצות, רומנטיקה בליל, לאן יהיו מתרוצצות בנותיו של המנהל. אור דרור מפוצל, רבותי חזל, את כל מקווה עוד מעט יאירו וחשמל. אור דרור מכל צד, על גד, על כתוב, האור זה אוסם של ממש למי שכל תזוב. אור דרור מכל צד, אבל באותם ימים היה מר דוידוב שם בארץ הזאת, והוא חיפש שחקנים מקצועיים. בשנה שבה פתח בפעילותו הגיע אליו מחוץ לארץ השחקנית המקצועית הראשונה בארץ, מרים ברנשטיין כהן, החוגגת השנה יחד עם כולנו את יום הולדתה ה-80. מרים הייתה כבר קודם בארץ, הגיעה עם אביה שהיה מן המנהיגים הלאומיים, בתחילת המאה באה לארץ, למדה ביבנאל, גמרה גימנסיה הרצליה ונסעה לרוסיה. שם לא רק למדה רפואה, אלא גם תיאטרון אצל מורה, לא פחות ולא יותר, כסטניסלבסקי. והגיעה ארצה ושיחקה כאן בהצגה "נורה שעוררה שערה" ובהצגות רבות אחרות. כשאחרי 41 הצגות קרא מר דוידוב מחמת העומס ונסע לטיפול רפואי בחוץ לארץ, המשיכו השחקנים בעבודה. הם פנו אל מרים, שהייתה אז בחודש השמיני להריונה, לבוא מזיכרון יעקב ולשחק ולביים, וכך נמשכה שלשלת התיאטרון העברי כאן בארץ. על אותם ימים, על אותן חוויות של משחק ללא תקציב, ללא אביזרים, ללא תמיכה, יש למרים בספריה כמה סיפורים. אני עוד רוצה לספר לכם על
הדמות הבלתי נשכחת מהתיאטרון זה נוסן קספי, האביזרן. הוא היה זריז מאוד, בעצם בוורשה הוא עסק בתפירת לולאות, אבל המשיכה שלו לבמה הייתה בלתי מוגבלת. ולכן הוא בא לעבוד איתנו כמעט בעד לא כסף, ואנחנו בכלל היינו מתקיימים בלא כסף. והוא היה צריך להשיג רהיטים לבמה. הוא היה משיג אותם מחנויות, אם הם היו מתאימים או לא מתאימים לתקופה, זה לא אכפת. על כל פנים הוא היה משלם בכרטיסים לתיאטרון, בעד הכל. זאת אומרת שבכל עיר ועיר הוא היה נוסע קודם, ומכל חנויות הרהיטים היה אוסף את הגרוטאות משם. והנה הצגת רוחות לאיבסן, לא פחות ולא יותר, ב-1922. בעלי המנוח מיכאל גור שיחק את פסטור מנדרס, אני שיחקתי את גברת אלווינג. משני הצדדים של השולחן שעליו הנחתי את הספרים והכנסי. אחר כך הרימות את ידי ואמרתי, זה לא יקום ולא יהיה, והשולחן התחיל שוכח למטה, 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 הסתבר שהוא עומד רק על שתי רגליים בלבד, התיאטרון עמד על רגל אחת והשולחן על שתיים. וגור ראה שאני לא מחליפה את המיזנסצנה. אני תפסתי את השולחן והחזקתי אותו והייתי צמודה אליו. הוא תכף ומיד ראה שהיד הזאת לא משחקת, היא מחזיקה את השולחן. הוא בא והחליף אותי בעדינות. הוא התחיל להחזיק את השולחן, אני הלכתי לשבת על קורסה, וכעבור רגעים מספר הלכתי אני והחזקתי את השולחן, וכך אנחנו גמרנו את המערכה, וקראנו להצגה הזאת מעשה בספיריטיזם עליו. ברגע אחד, לבסוף, אני אזכיר איך הוא גייס בשבילנו לאותה הצגה של שלטון החושך מגפיים. לא היו מגפיים בארץ. ואני זוכרת שהפרמיירה, הצגת הבכורה, הייתה בירושלים. הוא הלך ברחוב, פגש בחורים חלוצים מהמושבה, במגפיים מאוד מלוכלכים, פנה אליהם, בחורים, אתם רוצים ללכת לתיאטר? כן, אז בואו. נתן להם כרטיסי כניסה, הושיב אותם בשורה הראשונה ואמר, נמת אוב דישיך, כי הוא דיבר דידיש. הם חלצו את המגפיים ושאלו אותה איך אנחנו נשיב, כן, לכן הושבתי אתכם בשורה הראשונה. אף אחד לא יראה שאתם יושבים בגרביים, אחרי ההצגה אני אחזיר לכם אותם. וכך באמת היה וכך עלתה ההצגה. על כספי המנוח, שאחר כך איש הבימה, סופרים אגדות, ואחד מספריה של הגברת ברנשטיין כהן, קראתי שהיו זקוקים פעם לחתול שחור. הוא לקח חתול לבן וצבע אותה בזפת. וככה הוא סיפק מה שאמרו לו, חתול שחור, להצגה הזאת. אחד המבקרים הבוטים ביותר באותה תקופה, מבקרי התיאטרון, נקרא, קרא לעצמו בשם אז מוות. שם יוצא מן הכלל, מבקר תיאטרון. אנשי הבמה העברית, החליטו בשנת 1922 לנסוע לברלין, שהייתה אז המרכז, המקה של אנשי התיאטרון בעולם. קבוצה גדולה של שחקנים יצאה לברלין, שם יסדה את התאי, תיאטרון ארץ ישראלי, ואחר כך הם חזרו לארץ, וכאן כבר מתחיל פרק חדש בתולדות התיאטרון העברי. הגברת מרים ברנשטיין כהן, אתה לא רק שחקנית, רופאה, מחזאית, סופרת, אפילו פזמונאית, היא גם הוציאה כאן באמצע שנות ה-20, עיתון המוקדש כולו לאומנות ולתיאטרון. ובעיתון הזה היא פרסמה שירים שנכתבו אז בידי המלחין היהודי הגדול ביותר אולי בתולדות הזמר העברי באותה תקופה, יואל אנגל. יואל אנגל היה כבר מלחין מבוסס ברוסיה בתחילת המאה, ורק ב-1900, על סף המאה שלנו, הוא גילה לפתע פתאום את המוזיקה היהודית ונתפס לה. כשהחלו אנשי הבימה לעסוק בהצגה הדיבוק, היה זה יואל אנגל שאיבד ואסף והלחין עבורם את המוזיקה. מאוחר יותר היה גם הוא הראשון שהלחין את הצגתה הראשונה של להקת האוהל כאן בארץ. הוא הגיע בשנת 1924 לארץ. הוא היה מולחין מוכר גם משירי הילדים שלו,
כמו נומי נומי ילדתי וגשם גשם משמיים, שכתב עם יחיאל הלפרין. גר כאן בצריף, בכרם התימנים, היה מהדמויות הבולטות ביותר בחיי התרבות של תל אביב, אבל 3 שנים לאחר בואו, והוא עדיין אדם צעיר, שנת 1927 נפטר, וכל תל אביב הלכה אחרי ארונו. הוא כתב בשנים המעטות שהיה כאן בארץ, שירים גם על הוויה חלוצים, לפי מילים של אביגדור המאירי ושל יהודה קרני. אחד המפורסמים שבהם הוא השיר "היי, היי, היי, נעליים, בלי סוליות נעליים", המנציח את המציאות שסיפרה לנו עליה כאן מרים ברנשטיין כהן, ומרים הייתה זו שהדפיסה את שיריו של אנגל בעיתונה על אומנות ותיאטרון. תיאטרונים כבר היו, קונסרבטוריונים כבר היו. מה היה חסר בארץ ישראל הקטנה על כמה אלפי תושביה? אופרה, כמובן. נכון, עוד ב-1900 היה מלחין גרמני בשם לנץ שחלם להקים אופרה בירושלים, אבל כמובן שאיש לא התייחס לכך אז ברצינות. עם אנשי העלייה השלישית עולים לארץ שני הזמרים המפורסמים ביותר בארץ ישראל של אז. הר מלח, שנקרא גר מלח, על שם היגויו הרוסי, ופרידמן לבו. האחד היה טנור, האחד היה בריטון, אבל שניהם היו מזוהים כצמד תאומים בתולדות היישוב באותה תקופה, שכן שניהם היו כפני קומה, שניהם שרו שירים עממיים ושירים קלאסיים, ושניהם נישאו לאחר מכן לשתי אחיותיו של איש נמוך קומה מפורסם אחר, דוד בן גוריון. הם נישאו בתחילת שנות ה-20 לערוך כאן מעין קונצרטים אופראיים ורסיטלים, אבל שוב היה חסר המשוגע לדבר אחד, שיבוא להקים אופרה בתוך החולות והשממה של הארץ הזאת. הוא הגיע בשנת 1923. מרק מרקוביץ', מרדכי גולינקין, שהשנה מלאו 100 שנה להולדתו. בשנות המהפכה התפרסם מאוד ברוסיה כמנצח, והיה ידידו האישי של הזמר המפורסם שלייפין. עוד בימי המהפכה ברוסיה חלם להקים פה בארץ לא רק אופרה, אלא היכל לאומנות. ואפילו תכנן בניין, כמעט מגדל בבל, מעין היכל התרבות שיקום אז בישראל. הוא שכנע את שלייפין להופיע בנשף לטובת האופרה הארץ ישראלית ברוסיה. שלייפין שר לא רק ביידיש, אלא אפילו את התקווה, כדי שיאסף כסף לצורך הקמתו של היכל שכזה בארץ. גולינקין הגיע בשנת 1923, ירד מן האונייה ביפו, ראה את כמה מאות המשפחות שגרו בסביבה, ראה את תלמידי הקונסרבטוריון שולמית, והחליט, כאן בעיר הזאת תקום אופרה. תוך 3 שבועות, תרגם את האופרה, ותוך 3 שבועות נערכה בתל אביב הצגת הבכורה הראשונה של האופרה לטרוויאטה. מכל הארץ באו אנשים.
הרחובות חסרי המדרכה והכביש מסביב לרינו עדן היו מלאים דיליג'נסים, עגלות, באו בני המושבות לשמוע את האופרה. נמצאים כאן איתנו ביתו של מרדכי גולינקין, שרה גולינקין, שהייתה בין המנגנות בתזמורת של האופרה, בעלה אברהם מינדלין, המלחין, היה בין הזמרים של האופרה, והנכד של מרדכי גולינקין, הלהו נחמן גולינקין, שבגיל 5 שיחק על הבמה בשמשון ודלילה, הוא היה הנער הצעיר המוביל את שמשון העיוור, בהצגה שבה היה נוכח הלורד בלפור, שבא לבקר בארץ. הצגת הבכורה של האופרה הייתה גם מאורע היסטורי מבחינה אחרת. עד אותה תקופה היו הצגות התיאטרון בתל אביב מתחילות באיזושהי שעה בין 8-10 בערב, כשמתחשק. גולינקין בא ואמר, הצגת הבכורה של האופרה מתחילה ב-8:30 בדיוק, וב-8:30 סגרו את דלתות רינוע עדן. כל מי שאחר היה צריך לחכות בחוץ. זו הייתה קצת בעיה, משום שבין המאחרים היה ראש העיר, מאיר דיזנגוף, שנשאר בחוץ במשך כל המערכה הראשונה. גולינקין לא ויתר על הפרינציפ. נשמע עכשיו שיר מאותם ימים שכתב אביגדור המאירי, שיר מכתב של חלוץ אל אמו, חלוץ מהארץ, מנסה לפתות את אמו בגולה לבוא אליו. הוא אינו מצליח בנימוק הראשון ולא בנימוק השני, נראה איזו דרך מוצא החלוץ כדי להביא את אמו ארצה. אותם ימים עליזים, ימים של נשפי אגדתי, ימים של בחירת מלכת אסתר, ריקדה כל הארץ. שיר מיוחד במינו,
שיר הימנון לעגבנייה. קצת מוזר, אבל המילה התמימה הזאת, עגבנייה, נחשבה באותה תקופה כמילה גסה. אליעזר בן יהודה סירב לכלול אותה, אינה מופיעה במילון בן יהודה. במשפחת בן יהודה עד היום קוראים לה עגבנייה בדורה, על משקל בנדורה הערבית. משום שהמשקל עגבנייה מלשון אגבים לא מצא כל כך חן בעיניו של מחדש השפה העברית. העגבנייה נחשבה לפרי גס. לא רק בארץ, גם בשפות אחרות אנחנו יודעים שקוראים לה פום דמור, תפוח אהבה, ובעיירות היהודיות במזרח אירופה זה היה ירק תמה, תפוח טירוף קראו לו כך, ויהודים כמעט שלא אכלו עגבניות. כשהגיעו החלוצים ארצה וגילו פתאום את המאכל הזול הזה, שפתר להם הרבה בעיות כלכליות, הם היו מוקסמים מן העגבנייה, החלו שוב להשתמש, אז עוד קראו לזה עגבנייה, בדגש חזק בבית, ושרו את שירו של יואל אנגל, ההמנון היפה והמפורסם שכל מקהלה בארץ שרה, היי היי, עגבנייה. הופ, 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 ארצנו עגבנייה, דמרי נשמע קול חי, שירת עגבנייה. דמרי, דמרי, נשמע קול חי, שירת עגבנייה. עגבנייה, עגבנייה, אתמול רק בעגבנייה. טלה, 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 עגבנייה, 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 עגבנייה